מאמנים, מאמנות, מורים ומורות לחינוך גופני, שימו לב. אני רוצה להזמין אתכם לזום מטורף, שבו ניגע בששת המהלכים שיהפכו אתכם למאמנים מוצלחים. אני אתן לכם את השיטות שלי. הכל בזום מיוחד של שעה ורבע מזוקקים, 6 דברים שעזרו לי באימון ילדים, נוער, כושר קווי, מבוגרים, חבר'ה מיוחדים. אז בואו ניפגש ב-21.5 בזום בשעה 8 בערב עד 9:20. ניתן את כל הכלים להצלחה שלכם. מי שיבוא למפגש יקבל גם כלים שיווקיים, גם את הדברים הנכונים להצלחה בהחזקת קבוצות לאורך זמן, הבדלי רמות, את כל הדברים שעבדו לי, איך עובדים עם הבדלי רמות, איך עובדים במזגי אוויר שונים, איך אני עובד עם מישהו שהוא בתחילת הדרך ומצרף אותו לקבוצה שהיא כבר רצה תקופה ארוכה. מי שיבוא לזום הזה, ייפתחו בפניו הרבה מאוד דברים, הוא יקבל ביטחון, הוא יצליח להבין את הדרך, איך מצליחים להגיע מ7 מתאמנים ל30 מתאמנים. איך אני הצלחתי לפני 9 שנים מ0 והיום אני מוביל מאות אנשים. אני אומר לכם, אני נותן לכם את הכל, את הכל, הכל, הכל. תבואו למפגש, יהיה גדול. ים רעיונות, אני מורה קרוב ל20 שנה, אנחנו יודעים הרבה, אבל הוא נותן רעיונות, נותן חומר חדש, מפתח תרגילים, משחקים שלא הכרנו, אחלה כמעיין המתגבר, ונותן מכל הלב, לא מתקמצן בתרגילים, על כל דבר מרכיב עוד ועוד ועוד אופציות, מומלץ ביותר. תודה רבה, משה. גם בתור אחת שעשתה תואר בפיזיותרפיה וקורס מאמנים, הדברים האלה לא תמיד נותנים את היכולת, האומץ, היצירתיות, המקצועית, לקחת קבוצה ולהחזיק אותה. וזה ממש ממש מומלץ. עשיתי אצל משה את הכנס. זה פותח כל הזמן את הראש, מלא רעיונות, ממליצה מכל הלב לכל מי שרוצה גם ידע, גם יצירתיות. לדעת איך עושים את זה בתכלס, ממליצה.